שלום לכולם, היום אנחנו ממשיכים עם מימי קאץ. בואו נתחיל מ-LSA דאמפ, מודול בתוך מימי קאץ, שיודע לשלוף סיסמאות מ-Rדיסק של Windows. תסתכלו איפה Windows שומר את כל הסיסמאות שלו כשהמחשב מכובד. זה קורה בתיקייה הזאת, C Windows, System 32 Config, ויש פה קובץ Sam. כאן שמורות הסיסמאות של היוזרים. נניח אני יוצר עכשיו יוזר חדש בקומפיוטר מנג'מנט יוזר בשם דיוויד. עם סיסמה 1,2,3,4, הוא לא חייב להחליף סיסמה בלוגין הבא, והיוזר הזה נניח יהיה עם הרשאות אדמיניסטרטור, כי הוא יהיה member of בקבוצה של אדמיניסטרטורים, הסיסמה הזאת שמורה בתוך הקובץ סם הזה, ואפשר להוציא אותה משם, בואו נראה איך עושים את זה. יש לנו מודל lsa-dump.sam, dump נקודה שזה התפקיד שלו, אבל אני מקבל שגיאה, אתם רואים אני מקבל פה error, לא יודע למה, אז נלך לפתרון עוקף, נתחבר לקובץ הזה דרך registry, כי registry זה שטוען את ה... קובץ הזה לזיכרון ומערכת ההפעלה ניגשת לתוך הקובץ הזה דרך רג'יסטרי. דרך אגב בלינוקס לא קיים רג'יסטרי, בלינוקס שמים את כל ההגדרות בקובץ טקסט רגיל וזהו. במייקרוסופט ניסו לעשות מאגר מרכזי לכל ההגדרות במחשב ואנחנו רואים פה שזה מחולק לכמה ענפים, יש hq local machine שזה הגדרות פר מחשב ויש פר כל יוזר שיש לנו במחשב ואנחנו הולכים ל hq local machine ויש לנו פה security וסם. הרג'יסטרי הזה זה בעצם המיפוי של ענף ברג'יסטרי לתוך הקובץ בארדיסק. ואנחנו רוצים לשמור את הענף רג'יסטרי הזה כקובץ נפרד וכך בעצם לגנוב את קובץ סם מתוך הווינדוס רק שאני לא יודע לעשות את זה מממשל גרפי אז בואו נסגור את זה נפתח CMD run as administrator ואני כותב פה רג סייב תשמור לי את כל הענף הזה של רג'יסטרי לקובץ שנקרא F1 הנה הוא שמר לי אותו בואו נבדוק שבאמת F1 נוצר לנו פה בקונן C אני רואה שנוצר לי קובץ F1 ונעשה גם קובץ F2 של סיסטם אז אני צריך את שני הקבצים האלו סיסטם בסם כאשר בסם כל הסיסמאות של היוזרים, אבל הן מוצפנות עם סיסקי, את הסיסקי הזה, שומרים בקובץ סיסטם. ועכשיו מימיקאץ יודע לחלץ לי מתוך הקבצים האלו את כל הסיסמאות של כל היוזרים בווינדוס הזה. בואו נחזור למימיקאץ, כותבים lsa-dump, המודול של lsa-dump, ובתוכו פונקציה שנקראת סם, ואומרים לו מאיזה קובץ לקחת את הנתונים. ואנחנו יכולים לראות פה שיש לנו את ה-user day